האירוע הלילה הוא אירוע קשה ביותר ומצער מאוד. אני מבקש לשטוח את תנחומיי העמוקים למשפחות ההרוגים, משפחת אהרון ומשפחת אלחרר, ולחזק את כל המפקדים והחיילים שמעורבים באירוע. השמירה על חיי אדם היא בראש מעיינינו. חובתנו לתחקר את האירוע ביסודיות ולהפיק ממנו לקחים בכל התחומים, בכל הנושאים ובכל רמות הפיקוד. התחלנו באופן מיידי בתחקור האירוע, ובנוסף לכך, כבר היום תקום ועדת בדיקה בראשות אלוף במילואים ובהשתתפות מומחים רלוונטיים. נרד לעומק הדברים ונעשה זאת בטווח הזמן המיידי. במקביל, הוריתי על יום של עוצר פעילות בכל הצבא, שעיקרו למידה של האירועים האחרונים שהתרחשו בצה"ל. חובה על כולנו ללמוד אותם, להעמיק בהם וליישם את הלקחים בהתאם. צה"ל נבחן בפעילות המבצעית והישגיה ובאיכות האימונים, אבל לא פחות מכך, בשמירה על חיי אדם. עלינו לעשות כל שביכולתנו כדי למנוע אירועים מהסוג הזה.